מה קורה קפקייקים? היום אני הולך ללמד אתכם איך להתקין קרספורג' ולהתקין את המודים של השרת של רוי לקרספורג'. בואו נתחיל. קודם כל, אתם תצטרכו לקחת בראוזר של אינטרנט. אני אישית מעדיף פיירפוקס ואני גם ממליץ מאוד, אבל אופרה, כרום, הכל עובד. אנחנו יכולים לרשום קרספורג' דאונלוד. אוקיי? אנחנו ניכנס אל תוך האתר הזה, וזה בעצם האתר שאנחנו מורידים ממנו קרספורג'. חשוב לשים לב שאנחנו לוחצים על הכפתור Download Standalone. Overwolf אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים Download Standalone של Windows. אוקיי? זה ייתן לנו בעצם פייל exe שאנחנו יכולים להריץ, ואם הוא לא מופיע לכם כאן, אתם יכולים גם להריץ אותו מתיקיית Downloads. וברגע שאתם נכנסו עליו זה יתחיל את האינסטולר שלכם. עכשיו זה ישאל אתכם כאילו איפה אתם רוצים להתקין את זה, זה לא ייתן לכם לערוך את זה, זה עושה את זה במקום שזה צריך להיות בו, ואתם תצטרכו לאשר את האגרימנט וללחוץ next. לי כבר מורד קרספורג', אז בואו נראה לכם איך זה נראה בפנים. ברגע שאתם תורידו את הקרספורג' זה יראה משהו כזה. בהתחלה לא ילך, כאילו אתם תצטרכו לבחור משחק שאתם רוצים להכין אליו מודים וזה, ואתם הולכים לבחור מיינקראפט. אתם תצטרכו גם כנראה לעשות לוגין דרך המיינקראפט כשאתם תתחילו לשחק, או ברגע שתעשו פליי. כדי להוריד את המודים של השרת של רוי, של הרץ במבוך לקרספורג', אנחנו הולכים ללחוץ על הכפתור הזה, import. אבל לא, אנחנו לא הולכים לחצב. קודם כל, מה שאנחנו הולכים לעשות, זה ללכת להודעה שאני שלחתי ב-The Boys, ולהוריד את האימפורט של קרספורג' של המודפק שהכנו. יש פה גם למודרינף, מי שמכיר ויודע, אבל זה אולי, אם נגיע ל-20,000 לייקים, אני אעשה סרטון איך להוריד מודרינף. אנחנו ניכנס לדף מגה הזה ונוריד את האימפורט של הקרספורג', וברגע שזה יסיים זה או יראה לכם את זה פה או יופיע בדאונלודס. מה שעכשיו הולכים לעשות זה ללכת לקרספורג', אחרי שבחרתם פה מיינקראפט וזה פתח לכם את זה, אתם הולכים לעשות אימפורט כאילו לאינסטנס חדש של קרספורג' ולבחור את התיקייה, את הזיפ פייל שהרגע הורדנו. ברגע שנעשה את זה כבר בעצם כל העבודה תעשה בשבילנו, ורק נשאר להיכנס ולחוץ פליי. בשלב הזה או מוקדם יותר זה כנראה יבקש לכם להתחבר דרך מייקרוסופט כדי לחבר את המשתמש קרספורג' שלכם זה. פשוט תכניסו את הסיסמה של המשתמש מייקרוסופט שלכם וזה יחבר לכם אותם. ונלחץ פליי וזה יפתח לנו מיינקראפט לאנצ'ר רגיל, רק עם תוספת אחת. כאן הולך להיות לנו את הגרסה הרגילה, את הגרסת סנפשוט ואת הגרסה החדשה שאנחנו יצרנו עם כל המודים והכיף, ואיזה יופי. אנחנו נריץ את המשחק. וכבר עכשיו זה יראה לכם שונה בדרך כלל, יראה לכם פה לוגו כזה של קרספורג' וזה יעשה סקן לכל המודים שהורדנו, וזה בהחלט שונה ממיינקראפט רגיל. אם זה לא מגיב, פשוט תנו לזה. טוב, בזמן שזה רץ ברקע, בואו נפתח דוקי דוקי ליטרצ'ר קלאב. סתם אני צוחק. אין צורך. אוקיי, וזהו, אנחנו בפנים. אם אתם תיכנסו נגיד לעולם סורווייבל, אתם תראו שיהיה את כל המודים במשחק. בואו ניכנס. פאק, למה עשיתי סורווייבל? אני לא אראה את כל המודים במשחק. שנייה, טוב, אני לא צריך לצלם את זה יותר.
אין לי מה לצלם, אתם הבנתם את הקטע. הלאה ביי.